Israel 12 points. כולנו זוכרים איך התרגשנו ב-79 כשזכינו באירוויזיון שנה אחרי שנה. איך הרגשנו שמכבי תל אביב זכתה באליפות אירופה שנתיים ברציפות. פעם שנייה ברציפות, מכבי תל אביב. אז השנה ישראל יכולה להיות המדינה הראשונה בעולם שמנצחת את המדוריאמה פעמיים ברצף. כן, הערב, אירוע הגמר הגדול של נינג'ה ישראל, יוצא לדרך. ויש מצב שנהיה הראשונים בעולם שעושים את זה. אנחנו 30 שניות מהיסטוריית נינג'ה עולמית.